שלום לכולם, וברוכים הבאים לחלק השני, לחלק ב' של הרצאות השבוע התשיעי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הראשון של הרצאות השבוע למדנו מה זה FSM, Finite State Machine, וראינו איך אנחנו מנתחים מעגל. כשנתון לנו איזשהו מעגל עם רכיבי זיכרון, אנחנו יכולים לנתח אותו ולנסות להבין מה המעגל הזה עושה, לצייר את דיאגרמת המצבים בסופו של דבר ולתת תיאור מילולי מה קורה. היום אנחנו נראה את המקרה ההפוך, סינתזה, זאת אומרת לתכנן מעגלים. אנחנו נקבל איזושהי משימה, נצטרך לעבור את כל השלבים במתכון שראינו הפוך, בשביל לממש את המעגל עם דגלגים ושערים לוגיים. אז תזכורת, מכונת מצבים סופית זה היה המתכון שלנו. כאמור עברנו על החץ האדום בפעם הקודמת, התחלנו מציור המעגל, עלינו עד שהגענו לתיאור מילולי. הפעם אנחנו עושים את אותו דבר הפוך. נתחיל עם תיאור מילולי, שזאת הגדרת הבעיה שנקבל. לפעמים מקבלים דיאגרמת מצבים, הפעם אבל נעשה את הדוגמה המלאה שמתחילה מתיאור מילולי, עד שנגיע לציור של המעגל, שזה ממש המימוש. השלבים הם דומים, אבל קצת אחרת. משתמשים בטבלות העירור, משוואות העירור, במקום בטבלות האפיון ומשוואות האפיון. אז בואו נתחיל. נתחיל עם תיאור מילולי שהוא דוגמה, אדפטציה לשאלת מבחן שניתנה בקורס של הנדסת חשמל לפני כמה שנים. רשמתי כאן את המתכון שיהיה לנו מסודר, כמו בפעם הקודמת. אוקיי, אז אנחנו בעלי חברת ייעוץ, ומנכ"ל מפעל במבה של אוסם התקשר אלינו, וביקש שנעזור לו בתכנון מכונת מצבים, כדי לגרום ליתר אחידות בגודל הבמבות. לשם כך, המפעל בנה מכונה עם חיישן שעוקב אחרי חטיפי במבה בודדים הנשלחים לשקית. זה האיור של החיישן, כאן יש את החיישן, וזה הסרט נע עם חטיפי במבה. החיישן מוציא אחד לוגי, כאשר עובר מתחתיו חטיף במבה, ואפס לוגי אחרת. החיישן הזה זה מה שמחובר לכניסה של ה-FSM שלנו, של ה-Finite State Machine שאנחנו צריכים לתכנן. ונסמן אותו באות X. המסוע נע במהירות קבועה וידועה מראש, ותדר השעון של המערכת הוא כזה, שחטיף במבה יזוהה על ידי 2 או 3 פעימות שעון. זאת אומרת מחזורי שעון כאחד. זאת אומרת שהאורך של החטיף הוא כזה שהחיישן יזהה או פעמיים או 3 פעמים אחד, וזה אומר שהחטיף תקין בגודל שלו. חטיף קצר יותר או ארוך יותר אינו תקין. זאת אומרת חטיף בגודל 1 או 4 לא תקין. וידוע שאין חטיפים ארוכים מ4 פעימות. החטיף הכי ארוך שיכול לצאת מהמכונה בכלל זה 4 פעימות לכל היותר, 4 פעימות שעון. אנחנו גם יודעים שבין חטיף לחטיף יש מספיק רווח בשביל שנקבל 0-1 לפחות. אלו ההגדרות של הבעיה. עכשיו, מה אנחנו נדרשים לעשות? זה גם נתון בשאלה. יש לתכנן מערכת מצבים סופית, או FSM, שכניסתה הוא החיישן X, ויש לה יציאה אחת Z. בדרך כלל Z שווה ל-0, אבל כאשר מזוהה חטיף במבה תקין שעובר מתחת לחיישן, המערכת תוציא 1 במשך מחזור שעון 1. בסדר? אז מה שהמערכת הזאת עושה, היא בודקת את הבמבות שעוברים לפי האות של החיישן, וכל פעם שהיא מזהה חטיף תקין, היא מוציאה 1. בסדר? ואז המפעל לוקח את הבמבה התקינה, מעיף אותה עם איזה יד רובוטית לתוך שקית. ובמבה לא תקינה, הוא ממשיך על הסרט למחזור או משהו כזה. זה הרעיון, בסדר? אוקיי, זה התיאור מילולי. אז יש לנו וי על התיאור מילולי. תכנן מכונת מצבים זה גם חלק מהשאלה, כן? תכנן מכונת מצבים שמבצעת את הנדרש, תוך כדי הקפדה על התנאים הבאים. יש לנו 2 דגלגים לכל היותר. עכשיו יש לנו 2 דגלגים, זה אומר שאני יכול למלא עד 4 מצבים. בסדר? כי 2 דגלגים אומרים שיש לי 2 ביטים, ו2 ביטים, 2 בחזקת 2,
כן, 2 כי 2 ביטים, נותנים לי 4 מצבים. נתון לנו גם שהדגלגים מסוג T פליפ פלופ, אז נראה כשבהמשך נצטרך להתייחס לדגלגים, כל דגלג, המתכון יהיה זהה לחלוטין, פשוט טבלת הערעור שלדגלגים ישתנו בהתאם לסוג הדגלג, וזה ישנה כמובן את התוצאה של הציור. המצב ההתחלתי, גם זה הרבה פעמים נתון, המצב ההתחלתי שלנו מוגדר כאין חטיף במבה שעובר את החיישן. זאת אומרת, כרגע יש כאן 0. בהצלחה. אוקיי, אז בואו נתחיל, והשלב הראשון הוא לתכנן דיאגרמת מצבים. בואו נתחיל עם דיאגרמת המצבים. אין לנו להחליט כיצד לתכנן את המכונה. עכשיו, אני כבר אומר, אין פה פתרון יחיד, כן? יש אין סוף תכנונים, אין משהו שהוא יותר טוב בהכרח ממשהו אחר. אבל עדיין, הרבה פעמים אתם תראו שככל שתשתפשפו בזה ותפתרו יותר תרגילים, יש דרכים שהן יותר סטנדרטיות. אבל לכל אחד יכול לפתרון אחר והכל לגיטימי. כל עוד התנאים האלה שהוגדרו בבעיה מתקיימים, הפתרון קביל ונותן את כל הנקודות במבחן, בשיעור הבית, בכל דבר. כן, גם בחיים האמיתיים. אז אני מגדיר את המצבים ככה. המצב ההתחלתי זה נתון A, אין חטיף במבה שעובר את החיישן. עכשיו, במצב השני אני מזכיר יש לי 4 מצבים אפשריים, בגלל שיש לי רק 2 דגלגים. אם היו לי נגיד 3 דגלגים, היו לי 8 מצבים. אבל יש לי רק 2 דגלגים. אז עוד פעם, A זה המצב ההתחלתי, אין חטיף במבה שעובר את החיישן. B, יש חטיף למשך מחזור שעון אחד שעבר את החיישן. זאת אומרת, החיישן זיהה למשך מחזור שעון אחד חטיף במבה. המצב C זה יש חטיף למשך 2 שעוני מחזורי שעון. זאת אומרת, החטיף המשיך לעבור והחיישן עוד פעם זיהה שעדיין החטיף קיים מתחת לחיישן. והמצב הרביעי עדיין ממשיך להיות חטיף מתחת לחיישן. זאת אומרת שהחיישן זיהה שיש חטיף 3 מחזורי שעון שעברו את החיישן. עכשיו שימו לב שיש פה איזשהו מצב מוסווה. במצב A אפשר להוסיף גם את המצב, שוב זה המצב ההתחלתי, אין חטיף במבה מתחת לחיישן, פלוס עבר חטיף באורך 4 מחזורי שעון. עכשיו, אפשר לעשות את זה, אם יש לנו כמה, לפעמים אפשר לחבר מצבים, אנחנו נראה את זה יותר טוב, איך אפשר להגיע לזה בצורה יותר סדורה כשנעשה צמצום מצבים בהמשך, בהרצאה בשבוע הבא. אבל התוספת הזאת כאן היא מנוונת, כן? זה לא משנה, גם אם מישהו לא כתב את זה בכלל, הפתרון לא משתנה בכלל. רק מבחינה לוגית, עוד מעט תראו שאפשר להתייחס למצב הזה גם בתור המצב שעבר חטיף באורך 4 מחזורי שעון. אבל לא חייבים להיכנס לזה בשביל ההתחלה של הפתרון, אם מישהו לא ראה את זה, הכל בסדר, תקבלו את אותה תוצאה בדיוק. בסדר? ואני כבר מזכיר, אין חטיף ארוך יותר מ4 מחזורי שעון. זה נתון לנו בהגדרה של השאלה. בואו נצייר את החיצים בין המצבים. העליתי את זה למעלה שיהיה לי מקום, אז זה מה שאני מצייר. זאת אומרת, ציירתי את זה כבר, בואו נראה איך הגעתי לזה. אנחנו מתחילים במצב A. מצב A, אני מזכיר, אין חטיף מתחת לחיישן, או יש חטיף שעבר של 4, אבל כרגע אנחנו מתחילים, בהתחלה אין חטיף. אם זה x וזה z, כן? x backslash z. כל עוד x0 זה מה שהחיישן ממשיך לקלוט שאין חטיף, אז אנחנו נשארים באותו מצב, אין חטיף ומוציאים 0. עכשיו, מה קורה אם החיישן זיהה חטיף באורך 1? אם הוא זיהה חטיף באורך 1, כן, x שווה ל-1, אנחנו עדיין מוציאים 0, זה לא אומר שהחטיף תקין עדיין, ואני עובר למצב b, שאני מזכיר שהמצב b זה שעבר חטיף באורך 1 לפחות. יופי. עכשיו, אם במחזור שעון הבא אנחנו מקבלים 0, זאת אומרת שהיה חטיף קטן בגודל 1, אז הוא לא חטיף תקין, אני ממשיך להוציא 0 וחוזר ל-A, כי עכשיו יש 0 מתחת לחיישן. אבל הנה נמצא כאן, זאת אומרת עבר חטיף בגודל 1, ובמחזור שעון הבא אני רואה החיישן מוציא עדיין 1, זאת אומרת שהחטיף ממשיך לעבור, הוא גדול, לפחות בעוד מחזור שעון 1 של מעבר. אז אני עובר למצב C,
שאומר שיש חטיף לפחות בגודל 2 מתחת לחיישן, זאת אומרת חטיף שבפעם השנייה כבר החיישן תפס אותו. אז אני ב-C. עכשיו מה קורה ב-C? אם עכשיו במחזור שעון הבא אני מקבל 0 מהחיישן, זה אומר שזה היה חטיף בגודל 2 והוא נגמר. זה אומר שהוא תקין. בגלל שזה אומר שהוא תקין, אז אני חוזר ל-A, כי עכשיו יש לי 0 בחיישן, זה אומר אין חטיף מתחת לחיישן, אבל אני מוציא 1, כי החטיף היה תקין. בסדר? לעומת זאת, אם אני ב-C, ואני רואה שיש לי במחזור שעון הבא עוד פעם 1, זה אומר שהחטיף יהיה באורך של לפחות 3, נכון? כי 1, התחלנו בלי חטיף. עברנו לכאן כשקיבלנו חטיף באורך 1, עברנו לכאן כשקיבלנו חטיף באורך 2, עכשיו עוד פעם, אז עברנו לכאן כשקיבלנו חטיף באורך 3. עכשיו, למה אני עדיין מוציא פה 0? כי יכול להיות שהחטיף הוא יותר מ3, אני עוד לא יודע, אני רק יודע שהוא לפחות 3. עכשיו צריכים לחכות ולראות מה קורה. אני נמצא ב-D, זה אומר שעבר, ככה הגדרנו את המצב D, עבר חטיף שלפחות בגודל 3 מתחת לחיישן, 3 מחזורי שעון. אם עכשיו אני מקבל 0 בפעם הבאה, זאת אומרת שאני נמצא ב-D, במחזור שעון הבא אני מקבל 0, זה אומר שהחטיף היה באמת באורך 3. אני מוציא 1, 0, אני מוציא 1 בגלל שהחטיף תקין, ואני עובר למצב שיש 0 עוד מתחת לחיישן. ואני חוזר ל-A. מה קורה אבל אם עכשיו אני מקבל עוד פעם 1? זה יכול להיות כי כאן זה אומר שהחטיף הוא בגודל לפחות 3, ולפי נתוני הבעיה יכול להיות שיהיה חטיף בגודל של עד 4 מחזורי שעון. אז אם עכשיו אני מקבל עוד פעם 1, זה אומר שהיה לי חטיף בגודל 4. אז קוראים שני דברים. א', אני מוציא 0, כי אני יודע שזה לא תקין, זה לא חטיף תקין. וב', אני יודע שאני חוזר בהכרח ל-A, בגלל שנתנו לנו ש4 זה החטיף הכי ארוך שיכול להיות, ושיש בין חטיף לחטיף רווח של 0. זאת אומרת, בוודאות, במצב הבא אני נמצא כאן, ואני חוזר חזרה להתחלה שלי, שעכשיו יהיה לי 0. בגלל זה כתבתי פה פלוס, מצב שבו יש חטיף באורך 4. אבל מי שלא ראה את זה, בכל מקרה מ-D חוזרים חזרה ל-A ומתחילים את כל התהליך מחדש. השאלה בנויה ככה בשביל שזה יהיה מאוד ברור, ואפשר להגיע לזה מיד גם ככה. בסדר, אז זו דיאגרמת המצבים שלנו. עכשיו, מדיאגרמת המצבים, אנחנו צריכים למצוא את טבלת המצבים. וטבלת המצבים פלוס ערך המוצע. עכשיו, כדי שיהיה נוח, למה אנחנו צריכים את ערך המוצע? כדי שיהיה נוח לעבור מיידית לשלב הבא. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הטבלאות האלה כדי שיהיה נוח לעבור מיד למצב הבא. איך אנחנו עושים את זה? זה הטבלאות שכבר עבדנו עליהן כשעשינו את הניתוח, כן? אני עם החץ האדום כאן. אנחנו פשוט עכשיו עובדים הפוך. במקום 100 טבלאות לצייר את המצבים, 100 מצבים אנחנו ממלאים את הטבלאות. לדוגמה, y1, y2, כן, אני כותב כבר y1, y2, present state, למה y1 ו-y2 לא יותר או לא פחות? כי אני יודע שיש לי שני דגלגים. אז אני יודע שיהיה לי y1 ו-y2. זה המוצא של הדגלג אחד והמוצא של הדגלג השני. יש לי פה 4 מצבים, A, B, C, D. אז אני יודע לדוגמה, בואו נראה את הטבלה הזאת מלאה. אני יודע לדוגמה, אם אני במצב A, כן, ו-X שווה ל-0, אז המצב הבא, אני במצב A ו-X שווה ל-0, המצב הבא יהיה עוד פעם A, אז אני רושם כאן עוד פעם A, והמוצא יהיה 0. אז המוצא Z יהיה 0 כש-X שווה ל-0 ואני במצב A. אוקיי? מה קורה לי במצב A, אבל X שווה ל-1. אם אני במצב A ו-X, הכניסה שווה ל-1, כן? אז אני עובר לכאן. אם X שווה ל-1, אני עובר לכאן. אז זה אומר שהמצב הבא שלי, אני עובר מ-A ל-B, אז אני כותב כאן B, ו-Z המוצא, כש-X שווה ל-1, הוא 0, אז אני כותב כאן 0. בסדר? ככה אני ממלא את כל הטבלה. בואו ניקח לדוגמה את C. אני במצב C. אם X, הכניסה שלי היא 0, כן? אז אני חוזר למצב A, אז אם X הוא 0, אני חוזר ל-A, זה המצב הבא שלי. והמוצא הוא 1, נכון? אם x 0 ואני ב-C, אז המוצא הוא 1, אז אני רושם כאן 1. עכשיו, אם אני ב-C, כן? במצב C, הנוכחי,
והכניסה היא 1, x הוא 1, אני עובר למצב d, כן, אז אם אני ב-c ו-x הוא 1 אני עובר ל-d, ואני מוציא 0, לכן אני מוציא כאן 0. אם אני במצב c, x הוא 1, אז z המוצא הוא 0. בסדר, ככה אני ממלא את כל הטבלה. זו טבלת המצב הבא, זו טבלת המעבר, ראינו שגם לפעמים קוראים לזה טבלת המוצא. יופי, אז סיימנו את השלב של דיאגרמת המצבים ו/או טבלת המצבים. עכשיו אנחנו צריכים להקצות מצבים בינאריים, 0 ו-1, למצבים באותיות. בדיוק כמו שהיה לנו עם החץ האדום, או בכיוון ההפוך. שם התחלנו עם כל מיני דברים, הגענו לטבלה עם 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, וקראנו לזה A, B, C, D בשביל לצייר. אז עכשיו אני לוקח את ה-A, B, C, D האלה, והופך אותם חזרה לספרות בינאריות. אז הטבלה הזאת היא פשוט, נגדיר את A בתור 0, 0, את B בתור 0, 1, את C בתור 1, 0 ואת D בתור 1, 1. אז הטבלה הזאת פשוט תיראה ככה. זה הכל. זהו, עשינו גם את השלב הזה. יופי. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את פונקציות המעבר ופונקציות המוצא, וכאן יש נקודה מעניינת. זוכרים שאמרנו בהרצאה בחלק א' שלפעמים במקום פונקציות המעבר והמוצא נעבוד עם טבלאות, ושזה יהיה יותר נוח לעבוד עם טבלאות בתכנון, אז הגענו לנקודה הזאת. בסדר? שימו לב, כתבתי פה מציאת פונקציית המעבר עם כוכבית. בואו נקריא את ההערה. הערה חשובה. מטבלת האמת הזאת, כן, טבלת המצב הבא, ניתן למצוא ישירות את פונקציית המעבר. זה כמו שמפונקציית המעבר הגענו לטבלה הזאת. אך בדרך כלל אנחנו מדלגים על השלב של מציאת פונקציית המעבר, כי לא משתמשים בה בכלל בתכנון. בסדר? היינו צריכים את הפונקציה הזאת בשביל לעבור ממנה לטבלה הזאת, ומטבלה הזאת לצייר את המצבים האלה בניתוח שלנו, בכיוון האדום. אבל בתכנון אנחנו לא כל כך צריכים, מזה אפשר ישירות לקבל את האינפורמציה שאנחנו צריכים, את האינפורמציה שאנחנו צריכים, נראה את זה עוד רגע. אז בדרך כלל אנחנו מדלגים על השלב של מציאת פונקציית המעבר, בסדר? אני לא צריך למצוא את פונקציית המעבר, פונקציית המעבר, אני מזכיר, זה מהמצב הנוכחי למצב הבא. אלא אם כן שואלים ספציפית מהי פונקציית המעבר, ואז צריכים פשוט לפי הטבלת האמת הזאת למצוא אותה, כמו שעשינו בניתוח. אלא אם כן שואלים ספציפית, שזה חלק מהשאלה. אם לא שואלים, תרגישו חופשי לוותר על זה, תראו שלא צריך את זה. אוקיי? אז אנחנו צריכים למצוא אז את פונקציית המוצא, ואת משוואת הערעור של הדגלגים. כן, זה המשוואת הערעור של הדגלגים, עושים את זה הרבה פעמים ביחד. עכשיו, לפני שמוצאים את משוואת הערעור של הדגלגים, משוואת פונקציית המוצא, משוואת המוצא, אנחנו צריכים, בואו נזכר שנייה ב-T פליפ-פלופ, כי אנחנו צריכים את טבלת הערעור של ה-T פליפ-פלופ. כן? למה T פליפ-פלופ? כי זה נתון לנו. אם זה היה D פליפ-פלופ, היינו משתמשים ב-D, אם היה JK ב-JK, אם ב-SR ב-SR. אם אומרים דגלג כרצונכם, תשתמשו במה שנוח לכם. מהר מאוד אתם תבינו ש-D פליפ-פלופ זה הדגלג הכי נוח. עוד רגע אני אגיד על זה משהו. כרגע אנחנו עושים את זה עם T, כי זה מה שנתון. אז בואו נזכר שנייה בטבלת הערעור של דגלג T פליפ-פלופ. כן, זו טבלת הערעור של דגלג T פליפ-פלופ. ומטבלת הערעור הזאת אני צריך למצוא את משוואת הערעור. כן, אני רוצה למצוא מהו T כפונקציה של Q של T ו-Q של T פלוס 1. זה מאוד פשוט, זה שער כסור. כן? זה אומר ש-T שווה ל-Q של T פלוס 1, כסור Q של T. אוקיי, אני צריך את המשוואה הזאת, אני נרשום אותה בשקף הקודם. כן, עכשיו שימו לב שאנחנו מגדירים את Q של T פלוס 1 בתור Y גדול ו-Q של T בתור Y קטן לפי המוסכמות. אז מה אני עושה עכשיו? בעזרת המשוואה הזאת אני רוצה ב-next state, במצב הבא, לא לרשום את המוצאים של הדגלגים, שזה Y גדול 1, Y גדול 2, אלא את הכניסות לדגלגים. כן, שזה T1 ו-T2. יש לי שני דגלגים. דגלג אחד יש לו כניסה T ומוצא Y1. במצב הנוכחי זה יהיה Y קטן, במצב הבא, next state, זה יהיה Y גדול. יש לי דגלג נוסף, דגלג T2, כן? כניסה שלו, אז המוצא יהיה Y2. עוד פעם, במצב הבא, Y גדול 2.
אז במקום את המצבים הבאים, אני צריך לדעת מהן הכניסות של הדלגלגים שיגרמו למצב הבא להיות כזה. שזו בדיוק טבלת הערעור. זוכרים, דיברנו על זה בהרצאה 7. אז איך אני עושה את זה? אני שמתי כאן קו בשביל שיהיה לי נוח לדעת שאני צריך להחליף את הערכים האלה של y גדול 1 y גדול 2, אבל אני לא מוחק אותם, כי אני צריך לדעת מה הם. כי עבור כל y גדול 1 או y גדול 2, אני משתמש בנוסחה הזאת בשביל למצוא את t1 או t2. בואו נראה למה אני מתכוון. נסתכל על האיבר הזה, כן? y1 גדול פה. אז y1 גדול פה הופך להיות t1 בטבלה. ואנחנו יודעים ש-t1 זה y גדול כסור y קטן. בסדר? אז אני הולך פה ל-t1 ואני מסתכל מה אני רואה. אז יש לי y גדול 1 הוא 0, y קטן 1 הוא גם 0. אז 0 כסור 0 שווה ל-0, וזה מה שאני רושם כאן. במקרה הזה y2 או t2 זה בדיוק אותו דבר. כן? יש לי כאן 0 ב-y גדול 2, כסור עם 0 y קטן 2 שווה ל-0. ככה אני הולך לכל הטבלה. בואו נסתכל לדוגמה על השורה הזאת. אז כאן y גדול 1 הוא 0 ו-y קטן 1 הוא 0. לפי המשוואה הזאת עוד פעם, y גדול 1 כסור y קטן 1, 0 כסור 0 זה 0, אז יש לי כאן, אני רושם כאן 0. אז t1 הוא 0. אבל מה קורה עם t2? אז y גדול 2 הוא 0, אבל y קטן 2 הוא 1. כן? אז 0 כסור 1 שווה ל-1, ולכן t2 הוא 1 כאן. בסדר? ככה אני רושם את כל מה שבאדום לפי הנוסחה הזאת, שזאת משוואת הערעור של הדלגלג T. אוקיי, אז זהו, מצאתי עכשיו בעזרת משוואת הערעור של הדגלגים את טבלת הערעור של הדגלגים. כן, זה עכשיו טבלת הערעור של הדגלגים, זה לא טבלת המצב הבא. ויש לי טבלת המעבר, שהיא נשארת כמו שהיא. עכשיו, מטבלת המעבר אפשר למצוא את פונקציית המעבר, אבל שוב, זה לא כל כך בהכרח חשוב. בואו נמשיך. אז ככה. אנחנו עכשיו צריכים למצוא, כן? מה היה המוצא? זאת אומרת, את פונקציית המוצא. ומה יהיו משוואות ערעור הדלגלגים. שוב אני אומר, מהטבלה הזאת אפשר למצוא גם את פונקציית המעבר, אבל זה לא כל כך חשוב לנו. פונקציית המעבר זה מה שמסומן פה בקווים. בסדר? אפשר לעשות את זה, לא חייבים. בואו נתחיל עם פונקציית המוצא. פונקציית המוצא היא z, שווה למשהו. וה-z הזה יהיה שווה למשהו של ה-present state, כן? והכניסה. אני מזכיר לכם, פונקציית המוצא היא תמיד המוצא, אם זה כמה מוצאים אז יהיו כמה כאלה, כן? לכל מוצא יש את הפונקציה שלו. זה המוצא שווה לאיזושהי פונקציה בוליאנית של הכניסה והמצבים הנוכחיים. תמיד פונקציית המוצא תהיה עם ה-present state והכניסה, או הכניסות אם יש כמה. אז כדאי מאוד לעשות את זה במפת קרנו, זה מאוד נוח. נסתכל על z ונכין מפת קרנו של y1, y2 ו-x. בסדר? זאת המפת קרנו y1, y2 ו-x, ונראה ש-z הוא 1 רק בשני המקומות האלה. מתי הוא 1? הוא 1 במקרה שבו y1 הוא 1 ו-y2 הוא 0 ו-x הוא 0. אז y1 הוא 1, y2 הוא 0 ו-x הוא 0 במשבצת הזאת. במין טרם 4, אם מסמנים את המשתנים ככה. והוא גם 1, z הוא גם 1, כאשר y1 הוא 1, y2 הוא 1 ו-x הוא 0. שזאת המשבצת הזאת. 1, 1 ו-x הוא 0. בסדר? מין טרם 6. ואז אני לוקח את הקבוצה הזאת, מסמן אותה, ואני מקבל ש-z שווה ל-x גג כפול y1. מצאתי את פונקציית המוצא.
באותה דרך בדיוק אני מוצא את פונקציית או משוואות ערעור הדלגלגים, שזה למצוא את T1 ו-T2 בדיוק באותה צורה. זה T1, כן, העמודה השמאלית האדומה, T2 זה העמודה הימנית האדומה, מעבירים את זה למפות קרנו וזה מה שמקבלים. עבור T1, כן, יש לי פה שתי קבוצות, X גג Y1 ועוד X Y2, ול-T2 אני אקבל את X ועוד Y2, אלה הקבוצות שלי עכשיו. יופי, אז זהו, מצאתי את פונקציית המוצא ועכשיו גם מצאתי את משוואות ערעור הדלגלגים, T1 ו-T2. כל מה שנשאר לי לעשות עכשיו זה לצייר את המעגל. ברגע שאני יודע את שלושת הדברים האלה, או אם יהיו לי יותר דלגלגים או יותר מוצאים, אז את פונקציית המוצא ומשוואות ערעור הדלגלגים, זה מספיק, זה מה שהייתי צריך בשביל לצייר את המעגל. כמו שאני מזכיר, כשעשינו את הניתוח, אז הגענו קודם כל למשוואות האלה, ואז מפה זה היה מספיק, יחד עם טבלאות האפיון, לא הערעור, זה היה האפיון, נכון, בשביל ניתוח של הדלגלגים, להמשיך הלאה ולהגיע בסוף עד למעלה, לתיאור המילולי. אז יש לי את המשוואות האלה, פונקציית המוצא ומשוואת ערעור הדלגלגים, או במקרה זה משוואות ערעור הדלגלגים, מזה אני יכול לצייר את המעגל. זה מאוד פשוט. הנה הציור שלנו. איך ציירתי את זה? מאוד פשוט. נתחיל עם Z, אני מצייר את Z, ומסתכל מה צריך להיות ה-Z. אז אני רואה ש-Z שווה ל-X גג ועוד Y1. כן? אז Z שווה ל-X גג, מהפך, נכנס לפה, לא ועוד, סליחה, כפול Y1. אז אני הולך לפה, Q1, כן, זה המוצא T הדגלג הראשון, Y1. זה Z, יופי. עכשיו, יש לי את T1, כן, ואת T2 שאני גם צריך לתכנן. אני מתחיל, אם עכשיו אני רוצה להתחיל לצייר את זה בדף עט, קודם כל אני מתחיל תמיד לצייר את שני הדגלגים, מצייר את Z, את X, ורואה מה צריך להיות Z, כמו שעשינו עכשיו, כן? ואז אני ממשיך עם השערים בשביל לכתוב ולצייר מה הכניסה של T1 ו-T2. אז בואו נתחיל עם T1. T1 הוא כזה, צריך להיות X גג Y1, כן, X גג Y1, ועוד X Y2. עכשיו שימו לב ש-X גג Y1 זה בדיוק ה-Z שלי, אז זה בדיוק השער הזה, כן? אני פשוט לוקח מהשער הזה, כי זה מתחבר ל-Z. מהמוצא של השער הזה אני לוקח חוט ומכניס לרגל אחד של אור, זה היה המכפלה הראשונה, פלוס, עכשיו אני צריך X Y2, אז אני לוקח את X, מכניס ל-end, את Y2, מכניס גם ל-end הזה, לאור, ואז יש לי בדיוק את T1, שזה X גג Y1 ועוד X Y2. ציירתי את הדגלג הזה, נשאר לי רק עוד לצייר את T2. אז איך אני מצייר את T2? אני לוקח את T2, ואני רואה שהוא שווה ל-X ועוד Y2. אני שם שער אור, לוקח את Y2, שזה המוצא של הדגלג השני, שם ברגל אחד של האור, ואני לוקח את X ומחבר לרגל השנייה של האור, וקיבלתי T2 שווה ל-X ועוד Y2. זהו, זה הציור של המעגל, וזאת סיימתי את השאלה. שימו לב שחיברתי פה את השעון, כן, כי אלו דגלגים שעובדים על שעון, זה הנתון, ואם מישהו מעניין אותו למה אין לי כאן Q גג, פשוט זה רכיב שהתוכנה, יצרתי אותו בתוכנה, מאחר ולא צריך פה את Q גג, פשוט לא ציירתי אותו, אבל אם צריכים את Q גג אפשר להניח שהוא יוצא מדגלג, אם במקרה אתם מקבלים דגלג שאין את Q גג, תמיד אפשר לשים מהפך ולמשוך דרך Q, כן, זה בסדר. זהו, זה המעגל וסיימנו את התכנון. אז זה לא הכי פשוט, אבל זה לא מאוד מסובך. יש לנו מתכון, אנחנו עובדים תמיד לפי המתכון הזה, מציירים את הטבלאות לפי הסדר, ממש תעבדו לפי השלבים שראינו במצגת, או באדום לניתוח, או בירוק לתכנון. זה תמיד אותו דבר, עד כדי ניואנסים של דגלגים אחרים, ואז הטבלאות ערעור או טבלאות אפיון אחרות, או שהכניסות יהיו יותר כניסות או יותר מוצאים, אתם תתרגלו את זה. אבל זה תמיד אותו רעיון, ויש המון אפשרויות שאפשר לעשות, כן? בעצם זאת הליבה של מעגל צירופי עם זיכרון.
אפשר ממש להכין מעבדים, ממש רכיב מעבד לרכיבים אלקטרוניים. אוקיי, עכשיו עוד כמה הערות ודיונים לפני שנסיים. אז הערה ראשונה, מה נעשה אם לא כל הקומבינציות של המצבים נדרשים? נגיד, אם הייתה לנו מכונת מצבים עם 3 מצבים, עכשיו בשביל 3 מצבים עדיין יש לי 2 לגלגים, נכון? זה אומר שיש לי מכסה של 4. זה שהשתמשתי ב3 זה יפה מאוד, אבל יש לי מצב שעדיין קיים, והוא לכאורה מיותר. אז אני לא סתם מתעלם ממנו, אלא בטבלת אמת, כשיש לי מצב מיותר, אני שם בכל המצב הבא וב-Z שלו don't carry. בסדר? כשאני שם פה את ה-don't carry, לפעמים זה יכול לעזור לי. לפעמים כשאחרי זה יהיה לי את המפת קרנו, כשאני אצייר את ה-Z, או אם אני אשתמש משוואות הערעור, ויהיו לי פה עוד דברים, זאת אומרת נגיד T או D, אני אוכל להשתמש ב-don't care בשביל לעשות קבוצות יותר גדולות. אז נוכל לעזר בזה בפישוט. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו. אתם זוכרים שאמרתי שתראו שכנראה לרובכם, אם לא לכולכם, דלגלג מסוג D יהיה הכי נפוץ והכי נוח לעבוד איתו? הסיבה היא שדלגלג מסוג D, המשוואה, אני מזכיר לכם של משוואת הערעור של D, זה D שווה ל-Q של T ועוד 1. זאת אומרת D שווה ל-Y גדול. זאת אומרת שאת השלב שהיינו צריכים למחוק כאן, זוכרים שעשינו על T לפני כמה דקות, היינו צריכים למחוק כאן את הביטים ולעשות את החישוב, לראות מה יהיה T1 ו-T2. במקרה של D זה אותו דבר, אז כבר קיבלתי במתנה את השלב שאני צריך להשתמש בערעור של הדלגלג. אוטומטית יש לי את זה כבר כאן, כי Y גדול 1 שווה ל-D ו-Y2 גדול שווה ל-D2. זאת אומרת, Y גדול 1 שווה ל-D1, הכניסה של הדלגלג הראשון, ו-Y גדול 2 שווה ל-D2, הכניסה של הדלגלג השני, אז זה פשוט חוסך שלב. ולכן אם לא נתון באיזה דלגלג להשתמש, ההמלצה שלי להשתמש ב-D, כמובן שאם למישהו נוח דלגלג אחר בשמחה, אבל בדרך כלל D זה הכי פשוט. ובגלל זה הוא גם הדלגלג הכי נפוץ. אוקיי. הערה אחרונה להיום, דיון קצר בתזמון של מכונות FSM ומכונות אסינכרוניות בכלל. אז מכונת מצבים סופית מבוססת על דלגלגים, וראינו שלדלגלג יש עוד שעון שמתזמן אותו. אבל שימו לב שיש גם מעגל צירופי שלא קשור לאותה שעון, שלא יש דיליי של שערים. אנחנו צריכים להבטיח שהמעגל שלנו יעבוד כמו שצריך. מה זה יעבוד כמו שצריך? שכל הדיליים יסתדרו. עכשיו, אנחנו תמיד, אלא אם כן נתון אחרת, ואז יהיה נתון ספציפית אחרת, כי זה יהיה איזשהו משהו מהותי לשאלה. ברוב המוחץ של המקרים אנחנו נניח כי הדלגלגים שלנו מגיבים לשינוי שעון, כלומר עם edge triggered. ואמרנו גם פעם הקודמת, לא משנה אם זה פוזיטיב או נגטיב במקרה הזה, אנחנו פשוט מניחים שהשינוי קורה בעת שינוי השעון מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0, אבל ברגע שינוי השעון. וכשאנחנו מניחים את ההנחה הזאת, אז מאוד קל לתזמן את המערכת, והתזמון די מסתדר אוטומטית. כל עוד מתקיימים הדברים הבאים. T-Setup זה הזמן שלוקח לכל הכניסות להסתדר, כן? לפני שהשעון מתחלף. אז ככה מגדירים את T-Setup, הגדרנו את זה באחת ההרצאות הקודמות. הוא צריך להיות גדול מ-TP, כן, T-Propagation, ההשעיה של כל המעגל הצירופי, כל השערים שבנינו ביחד, ה-level הכי ארוך, זוכרים שהיו לנו את ה-levelים, את הרמות, אז ה-TP של הרמה הארוכה ביותר, פלוס T-Setup של הדלגלג. וזמן המחזור שלנו, שזה השעון, צריך להיות גדול מהמעגל הצירופי הכולל, מההשעיה של המעגל הצירופי הכולל, עוד פעם, מהשרשרת של הרמות הכי גדולה, זאת אומרת ה-TP הכי גדול של המעגל שלנו, פלוס T-Setup של דלגלג, פלוס ההשעיה TP של דלגלג. אם שני התנאים האלה מסתדרים, כן? ובנוסף אנחנו מניחים שה-T-Hold של הכניסות צריך להיות ארוך מספיק ביחס ל-T-Hold של הדלגלגים, ושה-T-Hold של הדלגלגים צריך להיות קצר מספיק ביחס לזמן ה-TP של המעגל הצירופי הכולל. עכשיו, כל ההגדרות האלה הן מאוד יבשות. בואו פשוט נראה מה זה אומר בפועל. מה שזה אומר בפועל זה את הדבר הבא. יש לי כאן את הציור של המעגל שלי, כן? ויש לי כאן פליפ פלופ. לפליפ פלופ יש עוד שעון. ברגע שעוד השעון מגיע,
ונגיד זה פוזיטיבית פליפ-פלופ, כן? כי יש פה משולש בלי עיגול. ברגע שאות השעון משתנה מ-0 ל-1, אז הדגלג מבצע את הפעולה שלו. עכשיו, בשביל שזה יעבוד כמו שצריך, צריכים לקרוא את הדברים הבאים. א', אני צריך לוודא שהכניסות לדגלגים יגיעו ויתייצבו בזמן מספיק לפני חילוף השעון מ-0 ל-1. לזמן הזה קוראים T-Setup. זאת ההגדרה של ה-T-Setup שם. עכשיו, בנוסף, בשביל שזה יקרה, אגב, ה-T-Setup הזה, אני צריך שכל המעגל הזה, ההשעיה הכי ארוכה שלו תסתיים. אם כל המעגל הזה, ההשעיה הכי ארוכה שלו תסתיים, אז ה-T-Setup הזה הגיע והכל טוב. פלוס את זמן T-Setup של הדגלג הזה, בשביל לוודא שאנחנו עומדים בזה. ברגע שהדגלג הזה הגיע, הוא מוכן עכשיו, השעון מתחלף. אז הדגלג הזה עובד, מחזיר את התוצאה לכאן, ואז הכל כאן משתנה והמוצא יוצא. אז התנאי השני שלנו, ה-T, המחזור שעון, היה מספיק גדול בשביל שהדגלג הזה, ההשעיה של הדגלג הזה תסתיים, זאת אומרת הדגלג הזה יסיים את הפעולה שלו, הוא מעדכן את המצבים, ואז עוד פעם ההשעיה, ה-TP, הארוכה ביותר של המעגל הצירופי הזה, הקומבינטורי הזה, מסתיימת גם כן, ואז עוד פעם הכל נעשה פה קבוע עד כדי ה-T-Setup של הדגלג הזה, והכל מסתדר. עכשיו אנחנו מניחים שה-T-Hold של הדגלג הוא כזה שהכניסות כאן נשארות קבועות מספיק זמן לפני שהכל פה משתנה. אבל כל הדברים האלה הם מאוד תיאורטיים. תמיד גם בעבודה יומיומית אנחנו מניחים שהשעון הוא מספיק, המחזור שלו הוא מספיק איטי ביחס לכל השינויים כאן. בכוונה בוחרים את השעון הרבה יותר איטי, בשביל שברגע שהוא יתחלף, כל ההשעיות פה, כל מה שדיברנו על זה עכשיו יסתיים לגמרי והכל יהיה חלק ולא תהיה שום בעיה. מתי כן יש בעיה? יש בעיה שמגיעים ממש לקצה. במעבדים הכי מתקדמים של אינטל, כמו שראינו שעושים אוברקלוקינג, אז אנחנו מתחילים ממש להגיע לקסקס של דברים, ואז דברים מתחילים ליפול, וגם אז בדרך כלל דברים יפסיקו לעבוד הרבה לפני שנגיע לבעיות השעיה, כמו לדוגמה עם פיזור הספק וחימום. זאת אומרת, כל מה שאמרנו בשלושה שקפים האחרונים זה מאוד יפה תיאורטית, בפועל זה לא יעניין אותנו כל כך, בגלל שאנחנו תמיד נניח שהשעון הוא מספיק איטי, במרכאות, יחסית לשאר ההשעיות של כל הרכיבים במעגל, בשביל שהכל כבר יסתדר לפני שעות השעון מגיע, והכל יסתיים להשתנות עד שעות השעון הבא מגיע. בסדר? זהו, אז היה איזשהו דיון קצרצר ממש בכלליות על ההשעיות. ובזה סיימנו. הנקודה האחרונה היא, לפני שנסיים את ההרצאה, מכונות אסינכרוניות. תיאורטית אפשר להשתמש בלאצ'ים במקום בפליפ-פלופים, כן, במכונות FSM, ואז אנחנו לא צריכים עוד שעון, אבל מה שבדיוק סיימנו לדבר עליו עכשיו, על כל ההשעיות, יהיה נורא מסובך. כרגע אנחנו כמעט מתעלמים מזה לגמרי, כי אנחנו מניחים שעות השעון הוא מספיק איטי והכל מסתדר. אם אין לנו עוד שעון, אז צריכים להסתכל על ההשעיות של הדגלג ולוודא שההשעיות, זה לא דגלג, זה לאץ', סליחה, שההשעיות של הלאץ' תהיינה באותו סדר גודל או יותר קצרות, לפעמים יותר ארוכות משאר השערים. זה נורא מסובך. אנחנו לא לומדים את זה, ואף אחד לא באמת מבצע היום מכונות FSM אסינכרוניות, אלא אם כן אין ברירה באיזה פתרון מאוד ספציפי, אבל זה איזשהו נישה שלא לומדים אותה ולא מתעסקים איתה. אנחנו תמיד נשארים רק במכונות FSM סינכרוניות, זאת אומרת שיש עוד שעון לכל הדגלגים. אנחנו מניחים שהוא כזה, שעונה על כל התנאים שראינו לפני 2 או 3 שקפים, ואין לנו בעיות שהמכונה תקרוס בגלל השעיות. אוקיי, אז זהו, סיימנו את שבוע 9. שבוע 9 היה קצת עמוס, מאחר ולמדנו FSM, Final State Machines, שזה הליבה של כל מה שראינו עד עכשיו. זה ממש ההתנקזות
של כל המעגלים הצירופיים, דלגלגים, תזמון, הכל יתנקז לכאן. אבל זה מה שמגניב. עכשיו אנחנו יכולים לקחת כל בעיה שיש לנו ולמצוא לה אנלוגיה דיגיטלית עם 0 ו-1 וממש לפתור בעיות אמיתיות. אם עכשיו מישהו יבקש מכם להכין מעבד קטן, כן, איזשהו מעגל צירופי עם זיכרון ששולט על רמזור בצומת, או שולט על מכונת כביסה, או שולט אפילו על מנעול מתוחכם, יש לכם את הכלים לעשות את זה. בשבוע הבא אנחנו נמשיך ונראה את החלק האפור שלא ראינו עדיין כאן, שזה צמצום מצבים. ואחרי הצמצום המצבים, אחרי שבוע 10, בשבוע 11 ו-12, אנחנו